כי אנחנו רואים גם הבית שהגענו אליו אתמול, כאילו הבית מסודר ויפה, באמת אין מה להגיד מבחינת הזנחה, אבל אתה רואה למשל חלון פתוח ונדנדה עם סולם קטנה כזאת, שהנדנדה נמצאת ממש ליד החלון, פשוט מאוד הילדה יכולה לעלות על הסולם ופשוט מאוד ליפול מהחלון. אנשים צריכים לשים לב לכל מיני מפגעי בטיחות, גם בחוץ, גם בבית, ולפקח על הילדים. ראש משמרת הסיור של תחנת נצרת עילית במשטרה, ישראל שוורץ, תודה רבה לך על השיחה הזאת, ואני מקווה שתמשיך בעבודתך הקדושה בקיץ הזה ובכלל. וצריך עוד פעם לשבח גם את אילנה, כן, שבחת אותה הבוקר. כל הכבוד, אילנה מודיעה. תודה רבה לך. להתראות. בוקר טוב ליאור. במעבר חד. לא, שום דבר לא חד. למזלנו גם שם לא קרה כלום. כן, גם זה קורה בחופש, חופשות. טוב, לפני שאני אמליץ על טיסות מוזלות ומשתלמות במיוחד, אני רוצה לספר לכם על חידוש מרענן בתחום הטיסות. האם שמעתם על טיסת... מרענן? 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 אני לא יודעת, אני חושבת שהוא יכול להיות מרענן. טיסת סטנדאפ. שמעתם על זה? לא, אבל יש... טסתי פעם עם טייס שהיה בטוח שהוא סטנדאפיסט. אוקיי. כן, יש בהרכז. אני שמעתי על דייל שהיה מדי פעם עולה ומתחיל לבדר את עצמו. זה היה מבצע כזה בישראל, שהם סיפרו בדיחות. אז מה זה... כן, אז פה חברת וירג'ן אטלנטיק, חברת בת של וירג'ן אטלנטיק לטיסות פנים בבריטניה, החליטה במהלך חודשי הקיץ, אוגוסט וגם ספטמבר, להעניק שירות חדש לנוסעיה, סטנדאפ חי במטוס, או אפילו הופעות אקוסטיות של נגנים. אבל זה ממש קהל שבוי, כאילו, אין לך... כן, אני לא יודעת, אני נניח, אני לא רואה איך אני צריכה אופטלגין בשביל טיסה לאילת, אני לא יודעת איך זה ישתלב לי הסטנדאפ עם הטיסה. אבל זה מרשים מאוד, מה היה הבא בתור? ספינות עם זמרים עליהם? לא, האמת שזה נחמד. קזינו עליהם? זה חידוש מרענן, כי בדרך כלל אנחנו עסוקים באוזניות שלנו ובלהתנתק, ודווקא נחמד שיש חברות שמעודדות תקשורת. צעד אחד קדימה. כן. אוקיי, עוד חידוש מרענן. כן, ממלונות אני עוברת רגע, מטיסות אני עוברת למלונות. מלון הטוויטר הראשון מסוגו במיורקה, עיר ספרדי מיורקה, עם מקסים. בעצם מה המלון הזה? זה מלון שהוקם לפני שנה, ובינתיים סיפור הצלחה. אתה מגיע למלון, מיד מתחבר לרשת טוויטר פנימית, ואז אתה יכול לצייץ את חופשתך מתחילתה ועד סופה. אתה יכול לצייץ כדי שיביאו לך משקה לבריכה, שימלאו לך את המיני פריג' וגם לצייץ לשכניך במסדרון, לצייץ לבלונדינית בבר, אם אתה רוצה לשלוח לה איזה נשיקה. את רואה שיש שם במלון כזה גל כזה לא טבעי, את רואה שאפשר לעשות אותו אליו לגלוש. כן, כן, זה רשת וי-פיי פנימית של המלון שאתה יכול לעשות... דרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים על גלישה, אז עוד מעט ניכנס שירות חדש לטיסות של גלישה חופשית באינטרנט, לא רק במחלקת עסקים... מתוך המטוס. בתוך המטוס, כל הטיסה. רגע, יש לך עוד דברים לספר לנו הבוקר, נכון? נכון. אז אנחנו נעשה הפסקה. בעיקר המלצות. אוקיי. נעשה הפסקה קצרה, נתעדכן בחדשות. תודה בינתיים. ומיד אחרי זה, ליאור תביא את כל ההמלצות של הטיסות הכי זולות והטיולים הכי כדאיים. אהלן ינון, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב לכם, רומי ואלי. אנחנו עם המבזק הראשון של הבוקר הזה. צוות השרים המיוחד החליט לקראת חצות הלילה על זהותם של 26 אסירים ששוחררו בימים הקרובים במסגרת המחווה לפלסטינים על רקע חידוש המשא ומתן. 17 מהאסירים ששוחררו הורשעו ברצח ישראלים. 8 היו אמורים להשתחרר בשלוש השנים הקרובות. 14 אסירים ישוחררו לעזה ו12 נוספים ליהודה ושומרון. בין האסירים שישוחררו גם המחבל שרצח את ניצול השואה אייזיק רוטנברג מבת ים בשנת 1994. כתבנו המדיני מואב ורדי מוסר כי בהודעת הצוות